והערב אני מאוד מאוד שמח לארח כאן את החוקרת דוקטור חנה בן יהודה. אני אתאר שני ספרים שלה שהיא פרסמה. אחד זה מה איתך, פעולות הדיבור בכתבי פרנץ קפקא ושי עגנון, שיצא בהוצאת ביאליק, ואת לא אראה לך על כליסת המספר בספרות היהודית המודרנית. חנה בן יהודה היא חוקרת עגנון אהובה ומוכרת, אתם אולי מכירים אותה כדוקטור עמרי בן יהודה, תוך כדי סדרת הפנייה של סדרת ההרצאות הזו, דוקטור עמרי בן יהודה עבר איזשהו שינוי, וכעת הוא חנה בן יהודה, ואני מאוד שמח על כך, כי זה מאוד קשור גם לנושא שעליו היא תדבר. היא תדבר בעצם על הקוויריות ביצירת שי עגנון. אני חייב להגיד שתוך כדי שאנחנו צוללים לתוך הקובץ של על כפות המנעול, זה פשוט מדהים לגלות כמה נושאים וכמה מעמקים מסתתרים בתוך הקובץ הזה, ובכלל בתוך היצירה של שי עגנון. אם בשבוע שעבר עדי סורק לקחה אותנו לממש צלילה לתוך הנושא של יצירת נשים סמויה בתוך היצירה הזאת של על כפות המנעול, אז הערב אני ממש שמח לגלות גם את הצד והפן הקווירי. אני אגיד מה זה קווירי, למי שלא מכיר. זה כל מה שחורג וסוטה מהנורמה המקובלת של גבר ואישה, והגדרות האלה שאנחנו חיים לפיהם כבר היסטוריה שלמה, ומסתבר גם מתוך הקריאה שלי בעגנון, והערב אולי נגלה, שעגנון לפעמים שבר את הנורמה הזו, והיצירה שלו כל כך גדולה ורחבה, שהיא באמת גם נוגעת בנושאים האלה, בצורה מאוד מאוד מעניינת. אז שתהיה לכם צפייה מענה בהרצאה, אני גם מחכה לשמוע. שלום לך דוקטור חנה בן יהודה, מאוד מאוד שמחים שאת כאן איתנו. רק תפתחי את המיקרופון אחרת לא נשמע. כן, מרוב התרגשות כבר שכחתי לפתח את המיקרופון. תודה רבה יקירי, שותפי. זה חשוב לומר שאתה ואורית היקרים קידמתם את העניין על ההטבקי, עשינו זאת ביחד כבר מזמן. לדעתי ב-2016 עשינו ערב בתמול שלשום, שהיה בו גם קריאת דרג מסיפורי עגנון והרצאות. אז שכוח, כמו שאומרים. כן, אני כמובן מתרגשת על המעמד הזה. אני עדיין עמרי, בוודאי הספרים יצאו בשם הזה, והשם עמרי בן יהודה הוא חלק ממני, וחלק חשוב מבחינה אקדמית. כל הרפרנסים הרי באקדמיה, שהיא מערכת של האב, שם האב הגדול, מערכת פטריארכלית ידועה, אז שם פונים אליי בתור בן יהודה בכלל. אז אגב, מבחינת ייחוס, סתם שאני יודע, את קשורה למשפחת בן יהודה? לא, ממש לא. זה לא. ממש לא, אני מרוקאית מצד אחד. צד שני, אבא שלי נולד בפלסטין, אבל ממוצא פרסי. כן, השם הוא סיפור בפני עצמו. ואגב, זה מוביל אותנו לחנה, כאילו אם מישהו חושב שבן יהודה זה משהו טבעי או אוריגינלי או שקשור בי או במשפחה שלי באופן הדוק, אז בוודאי, בוודאי שלא, ואני לא אתפלא אם זה המקרה גם במקרה של אליעזר. אז כמו שאמרת אסף, אתה לגמרי מוזמן, אתה שותף ותרגיש חופשי להתערב כמה שתרצה. אני רוצה להתחיל כאילו בעניין הזה של הקריאה הקווירית שמופיעה בכותרת. זה כאילו שאנחנו עושות תמיד משהו שהוא כזה נישתי. יש להטבקים, ולהיות להטבק זה כאילו, או להיות גיי פרנדלי, זה להיות משהו מעודכן. זה סוג של להיות קצת קולי כזה, אני גיי פרנדלי, אני מצביע לירוקים פה בגרמניה, והחברים הכי טובים שלי הם קווירים, ואני בעצמי, אולי אני מחשיב את עצמי לסטרייט, אבל יש לי לק על הידיים. הקהילה הקווירית היא קהילה שבצדק מייחסים לה קרנבליות, עדכניות, היום היא באמת מחובקת ונאהבת, בחוגים המשכילים, נאמר, או בחוגים של השמאל מרכז, בוודאי ובוודאי בישראל.
אבל צריך לזכור שני דברים. אחד, שקוויריות, בוודאי איך שאנחנו נגלה אותה כאן אצל עגנון, זה משהו שהוא מעורר חרדה, חרדה איומה, וחרדה שנוגעת ונובעת מהיכולת לייצר את אותה דמות לא טבעית בהכרח של גבר הטרוסקסואל, שזו הדמות שבעצם עליה נבנתה הלאומיות המודרנית. ועגנון כאחד מסופרנו, הסופר הלאומי, הוא אף פעם לא באמת היה סופר לאומי, זה שאלה בפני עצמה, אבל גדול סופרנו המזוהה עם הציונות, בית עגנון שגם מקבל תמיכה ממדינת ישראל, בזמנו אני זוכרת שהלכנו לכנסת, זה היה עידן הלאומיות, העידן הציוני, והוא נבנה על ידי החרדה הזאת, על ידי האפשרות הזאת שגבר זה מין דבר כזה שהוא לא אישה, והוא לא ילד, והוא לא מזרחי, והוא לא ערבי, הוא משהו כזה יציב, הדוק, מאופק ורציונלי. ואנחנו כבר, אולי נרוץ כבר לשם מיד, ונקרא בעצם את הטקסט הכי אלים שעגנון כתב בימי חייו, ואתם יודעים שהוא כתב הרבה. אז אני עושה שר. ואז אני רוצה, זהו, איך אני עושה את זה שאני, רק שנייה. כרגע רואים מהם מסוים. כן, הבעיה היא שאני, קשה לי, אני יודעת איך אני עושה את זה, כן, ככה. שנייה עונת. אוקיי, אז ככה הוא כותב לאסטרליין. אתם רואים, כן? אני רגע אגדיל את זה. בחופשי דירות נמסרתי מערבי לערבי, זה בספטמבר 25 כמו שאתם רואים, עד שנתוודעתי לערבי אחד והוא מדבר אשכנזית צחה, והוא לקח אוטומוביל להראות לי דירה. אשכנזית צחה זה גרמנית. דיברנו ארוכות וקצרות וגם באנו לראות את הדירה, וכמובן לא מצא חן בעיניי. אבל לא אעריך, כשסיפרתי למר גרינהוט את שם האיש וכולי, הודיעני שזה היה חברו הידוע של דהן, ימח שמו, היינו, אשתו, פוי שטן. כך הוא כותב לאסטרליין, אני לא חושבת שיש לעגנון טקסט כל כך אלים, ואתם צריכים לשים לב שמבחינתו המאהב הערבי, הוא אשתו של דהן. עכשיו, דהן הוא דמות די מוכרת, היה משורר הולנדי חרדי, שהתגורר בפלסטין ההיא, והיה ידוע בהומוסקסואליותו, כתב שירים, שירי חשק, וכנראה ניהל פרשיות אהבהבים כאלו, בלי יותר מדי להסתיר את זה. עכשיו, ומי שחקר את התקופה הזאת בפלסטין ההיסטורית, ארץ ישראל, של המנדט ושל אולי גם של לפני המנדט, זה אופרי אילני, והוא באמת מדבר על זה, איך שניסינו לייצר, היישוב היה לו כל כך חשוב לייצר דמות שמבחינה בין גבר לאישה. אני חושבת שמה שחשוב לשים פה לב אליו, זה שהמוקד הוא באמת האישה, כלומר, זה לא עצם ההומואיות, שהיא כמובן גם כן דבר בלתי נסבל, אבל מה שמעניין הוא יותר אנשיות, וזה אני מנסה בהרבה מקומות להדגיש, לפחות ככה אני רואה את זה. זה לא משהו שהוא עומד אחד מול השני, כלומר שנשים גבריות זה משהו שיכול לעמוד מול גברים נשיים. אלא שעצם הנשיות זה דבר שמעורר כבס. אישה גברית לא בהכרח מעוררת כבס, כי היא גברית. אנחנו יכולות לקבל פוליטיקאיות, אם הן יחסית מעודנות, מאופקות, מדברות בשיקול דעת, לרוב הקול שלהם גם נמוך. ולעומת זאת, כשאישה מגיעה באיזה פרץ כזה של נשיות, קרנבלית, נגיד, נאמר, אם נחשוב על שרה נתניהו בשש, שבע השנים האחרונות, שהיא נהייתה כזאת סטייליסטית קטנה,
ומתרועעת עם אושיות סטייל, אז היא מעוררת בנו חוסר נוחות, דברים מן הסוג הזה. אז זה המצב שאיתו אנחנו פותחים, ואני רוצה לעבור לעניין החרדה, כי החרדה היא מאוד נוגעת באקדמיה, ולעגנון אתם יודעים ויודעות שהייתה דמות עצומה גדולה מהחיים שהיא של אקדמאי, אקדמאי גרמני, מנפרד הרבסט בשירה. בואו נלך ונקרא, רק רגע, אני צריכה בדיוק את אותו מקום, רק, כן. אז מדובר בסצנה שבה אני מתייחסת כאן למאמרו של הירשפלד משנות ה-90 לדעתי, שנוגע בשירה, וזה אחד המאמרים באמת הקלאסיים על הרומן. מדובר במנפרד הרבסט שהולך לחנות ספרים ועובד בדיוק באותו זמן על כתיבת הטרגדיה על העבד המצורע בוסילאוס, כפי שאתם רואים, זה מתוך הספר שלי. ומה שקורה זה שבאותו הרגע בדיוק מגיע אוסף פרטי לחנות לאחר מות בעליו, שהוא סר דייוויד בירקנטל, בריטי, שנרצח לאחר שאהובו הערבי, הצעיר היפיפה, הסגיר אותו. והירשפלד מצליב בין התשוקה ההומוסקסואלית האסורה הזאת לבין חרדת הסירוס של הרבסט עצמו, ובין אלה לבין דמות העבד המצורע והמאוהב, שנמצא באותה טרגדיה שהרבסט מנסה לכתוב. וכך מסביר המספר את כישלונו של הרבסט בכתיבת הטרגדיה הזאת. דברי שירה וחזון צריכים עיבור הנפש. הרבסט לא הגיע לידי זה משום שלא השקיע כל דעתו באותו הדבר, משום שאיסטניסט היה והיה קשה לו לראות את דם הנגע. אנחנו חוזרות לסצנה, הוא נמצא בחנות, אנחנו נחזור לעניין הזה גם של מה שמספר כאן. ואנחנו בעצם, בואו נקרא רגע שבו ישנה סחרחורת עילפון, כך קורא לה הירשפלד, ואפשר להגיד שמדובר בהתקף חרדה. על יד על יד נתרופפו איבריו ונתמלאו לאות משונה, כן, של הרבסט. לאות אחרת, שונה מזו שבכל איבריו חש בכתפה. החזיר ראשו והביט מאחוריו כמי שהתעיינו לו מסעו יכבד, והוא מבקש לראות היאך להקל מעליו מסעו. ופתאום התחיל חש במעב, קיבה את הציגרטה באצבעותיו, הוא מייחה וזרקה וניסה לפתוח חלון ולהכניס אוויר. לא נפתח החלון ולא נכנס אוויר. רק ספרים ישנים ותכריך של חוברות שהיו מגובבים על עדן החלון נשרו, ובנפילתם האלו אבק צהוב וחהה, שנתן ריח רע. הפקיד סיפר והוסיף וסיפר, והרבסט שמע ושמע. אותו סיפור, כן, על סר דייוויד בירקנטל, אבל ספק אם נכנסה מילה לתוך אוזניו, אבל חש שקרוב הוא להתעלף. ואז כשהוא יצא מהחנות, התחריך הזה נשאר מאחור, וכך גם החרדה. ואני עושה פה, אתם רואים, יש פה ניתוח ארוך שקשור כמובן במסורה, שעליו הוא כותב, באור של שירה, במקום שלו כאקדמאי גרמני למול אותם זהויות. אני באמת חושבת שזה חלק מהותי ברומן הזה. כיצד הרבסט עומד מול הילדים שלו, כאמור נולדו לו שני ילדים קטנים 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 במהלך הרומן, יש לו שתי בנות גדולות, ועיקר האינטראקציה שלו זה מול הילדים,
מול שירה, שהיא יצור קווירי בפני עצמו, עם מאוויים אירוטיים מאוד מוזרים, וכמובן הנריאטה, אשתו, שזה בכלל זוג מרתק, לראות בו באמת כיצד פועלת אהבה במובן המפוקח שלה, במובן לא במובן שלה כמחלה, כפי שאני רוצה לבדוק את זה כאן. ועוד אחת מהאינטראקציות שלו זה כמובן עם העוזרות בית שלו, שהן מזרחיות, וגם בזה אני עוסקת. ואתם רואים שיש בו משהו איסטניסטי כזה, איסטניסטי, כן. הוא לא, המספר מסביר את זה באופן זה, שהוא לא יכול לגעת. ואני חושבת שבאקדמיה, באופן כללי, אני מזכירה לכם, זה אקדמאי גרמני פרופר, קשה מאוד לגעת. ברגע שנוגעים, יש משהו שהוא מעורר חרדה, הוא לא פשוט. ואני חווה את זה על בשרי כל הזמן. וזה מוזר, כי כאילו אנחנו כבר איזה 30 שנה מודעות לזה שאי אפשר לבטל את החוקרת, הזהות של החוקרת, מי שהיא, ממה שהיא חוקרת, ובעצם אנחנו מכירות בזה, שאין דבר כזה מדע הספרות, כן? אין את המרחק הזה, אולי גם אין מרחק הזה בכל מדע שהוא. תמיד מדע זה של בני אדם שמביאים איתם משהו. ויחד עם זאת, העידן הזה, כמו עידן הלאומיות, זה עידן שמייצר את המרחק הזה. זו בדיוק המילה. מרחק למול האובייקט. לא להיות קרוב מדי, לא חלילה לעורר את הדבר הזה האירוטי של הבשר. ועכשיו, נדבר באופן כללי על עגנון, שכידוע, אם אני קוראת לעצמי חנה, הסיפור הזה כלל לא זר לעגנון. עגנון קרא לעצמו עגנון, שזה כמובן, זה ממש כאילו קשה לתפוס את זה שאיש בן 20 הוא היה, בלי קואוצ'ר ובלי, לא היו סביבו קופירייטרים מבריקים, הוא לבדו עיצב בצורה שלא משתמעת לשני פנים, את עצמו כזה שעוסק בהגינות. זה הסיפור של עגנון, וכך הוא קרא לעצמו, הוא עזב את השם צ'אצ'קס, וקרא לעצמו עגנון, עם הסיפור עגונות, שאחר כך תורגם לעברית, לגרמנית מיד, ובעיקר, וזה משהו שאני רוצה לדבר עליו קצת, עם מנשה חיים, הגיבור הגדול של הנובלה, והיה העקוב למישהו. עכשיו, המילה הזאת, העקוב, בעצם באנגלית, כשאנחנו מתרגמים את הפסוק הזה, המפורסם מישעיהו, זה the crooked shall be made straight. וthe crooked, העקמומי, העקום, המעוקל, הוא בעצם, אפשר להגיד, סינונים של המילה queer. queer זה סוג של מוזר, ביזר. ואם לא היינו כל כך משוקעות בתוך תרבות אמריקאית, יכול להיות שהיינו באמת בוחרות לתרגם את המילה קוויר למשהו כזה, כמו עקוב. זה מעניין, בגרמנית הנובלה הזאת יצאה כספר נפרד עוד לפני שהיא יצאה בעברית, ושמה זה נקרא Der Krumme Wirt, Das Krumme Wirt gerade. וקרומה זה לא רק עקוב, כמו איזה בולען כזה, בור, אלא זה גם עקום. וכך מתייחסים לאף היהודי, כאף קרומה נע זה, אף עקום, או לרגליים מעוקמות, קרומה ביינה. אז אנחנו רואות כאן איזשהו מצבור כזה של מסמנים, קרומה, קוויר, עקוב, עקום, שהם כולם בעצם מאוד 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 קרובים למילה קוויר. ועכשיו, כמו שאנחנו יודעות,
בפוליטיקה, זהויות שנכפפו והודרו, לרוב לקחו על עצמן, נכסו מחדש את את השמות האלה שהיו כאילו מבזים, קוויר, גם למשל המילה מזרחי במקורה הייתה מילה מבזה. עדיפו מילים כמו ספרדי, עדיפו מילים כמו יוצאי מדינות המוסלמיות, ערב האסלאם. אז הזהויות האלה המרגינליות לוקחות את המילה המבזה והופכות אותה, מנחסות אותה מחדש למשהו שיש להתגאות בו. שימו לב שבוויה יעקב למישור, בעצם מה שמתואר שם זה גבר עגון. זה בכלל לא האישה שהיא עגונה. בוויה יעקב למישור, מנשה חיים עושה מהלך שקשה לתפוס אותו, הוא בעצם יוצא נגד ההלכה. ההלכה אומרת שהוא צריך לחזור הביתה ולטבוע את אשתו, כי הוא עודנו חי, למי שזוכרת, למי שזוכרים, זוכרות את הסיפור, והוא מחליט לא להתאמת עם אשתו צ'רני קריינדל, ולא לטבוע את מה ששייך לו, ובכך בעצם הוא הולך אחורה, וקובע לעצמו דמות עגונה, עד בעצם יום אותו, הוא מחכה ליום שבו הוא ימות, ובפירוש הולך פה נגד ההלכה. אני בספרי התייחסתי לכותרת הזאת, מה הידחה, זו הכותרת של הספר, מכיוון שאצל עגנון בוויה יעקב למישור הוא מספר, המספר מתייחס למנשה חיים ואומר לא, המספר אומר לגיבור שלו, מה הידחה מנשה חיים? אני לא זוכרת כרגע את כל הציטוט. וגם בכך הוא עושה וריאציה מגדרית, מכיוון שאנחנו מכירות כמובן את מה הידך, הבת ירושלים, אם אני לא טועה בציטוט, כן, ממגילת איכה, קריה נאמנה, קריה נאמנה זאת אישה, והמספר המקראי פונה אליה בתור מה הידך. כאן המספר העגנוני פונה אליו ואומר מה הידך. עכשיו, העגנון הזה, שעגנון בחר לעצמו, לדעתי זו מילה שהיא לא קיימת במקורות, ואתם יודעות כמה עגנון היה עסוק במקורות ומחויב למקורות. מי שזוכרת את הסיפור חוש הריח, זוכרת שבעצם מבחינתו האקדמיה ללשון זה שטויות. מה שחשוב, כלומר, מה שנכון בעברית זה מה שאפשר למצוא בכתובים. אני חושבת שעגנון אי אפשר למצוא בכתובים. ממש לפני שעתיים חשבתי על זה וכתבתי מיד מייל לג'פרי, חברנו. הוא טרם הספיק לענות לי, אני מקווה שאולי עד סוף השיחה הזאת הוא יענה, או מישהו מכם המאזינים, הצופים. כך או כך, יש כאן משהו מרתק, כי העמדה שהוא בחר לעצמו הוא עמדה שמזוהה כמובן עם נשים, כן, עגונות, שמחכות, שמצפות, שבעצם המילה הנכונה ביותר היא המילה כיסופים, כן, הכיסופים אחר הגאולה. כי העם היהודי נמצא במקום עגון, מכיוון שהאל שלו עזבו. אין אל. ואנחנו רק קוראות אליו וקוראות אליו ומבקשות אותו. לכן אנחנו עגונות. הוא בחר את המילה הזאת, הנשית, יצר, מזכירה לכם, את עגונות, את והיה יעקב למישור, את בדמי ימיה, גם כן, אמנם 10 שנים יותר מאוחר, אבל בזיקה לזה, סיפור שבו הגוף ראשון של המספרת הוא גוף ראשון נקבי, ויותר מכך, הוא בחר בנאולוגיזם, כאמור, אני חושבת שמדובר בנאולוגיזם, כלומר במילה שלא קיימת במקורות שהוא המציא אותה, שכאילו קשורה במשקל, קשורה, כן? קרובה למשקל קיטלון, קיטלון, כמו קיליון, שבסמיכות הופך להיות קיליון, זיכרון, שבסמיכות הופך להיות זיכרון השואה, כן? זיכרון
אז בעצם באיזשהו מקום הוא לקח את הצורה הזאת שהיא בדרך כלל מוטט בעברית ונמצאת בסמיכות ל, כלומר זה איזשהו עוגן שתמיד נמצא בכמיהה, בזנזוכט, כמו שאנחנו אומרים בגרמנית, ואנחנו נגיע לזה בסיפור בדמי המאה. עכשיו, אם אנחנו חוזרות רגע למקרא, אני לא יודעת אם יש עבודה שנעשתה עד היום, שבעצם חיפוש הגנאלוגיה, העץ ההיסטורי של האהבה במקרא. אני לא יודעת אם מישהו עבד על זה באופן רציני או כולל, אבל אני יכולה להגיד שבשיר השירים, אהבה, ואני לא מחדשת לכם כלום, אהבה זה, היא קשורה במחלה. כי חולת אהבה אנוכי. ושיר השירים, וזה המחקר כן מכיר בזה, זה לגמרי בז'אנר של שירי אגבים, אם אני לא טועה, שירי אגבים מצריים, שאותם המסורת שלנו, הרבנית, מפרשת באופן אלגורי, כן? בין הדוד הוא האל, והאהובה היא כנסת ישראל. אבל בעצם מדובר בשירי סקס, בואו נגיד את האמת. בעצם מדובר בשירי סקס, ולכן בדיוק משום כך הם מדברים על אהבה כאל מחלה. כי התשוקה המינית נתפסת כמשהו שהוא מעולם המחלות, מעולם החייתיות, מעולם החיות, שלא יכולות בעצם להעמיד בין עצמן לבין זולתן את אותה מערכת שאנחנו יכולות, בנות האדם, בני האדם, פה זה באמת גברים, בני האדם, אלה ששולטים בשפה, שיודעים את השפה, שכותבים ספרים. משה העביר תורה לסיני, שהוא מסרה ליהושע, שמסרה לנביאים, כולם גברים, זה מסורת המילים. והמילים מייצרות את התיווך הזה. והתיווך הזה הוא לא קיים אצל נשים, נשים המיניות, והוא בוודאי לא קיים אצל חיות, ולכן חיות גם מתות, הן כל הזמן חולות. כן? הן לא יודעות להתאגד ביחד סביב האומה. פה אני מתייחסת להגל. הגל דיבר על על המצב החייתי, בכך שחיות בעצם לא יכולות ליצור סביבן את אותה חברה כפי שבני האדם יכולים, שבה יש לנו בתי חולים ומדע, ולכן אנחנו יכולות להימנע ממחלה. אני מרחיבה ומסבירה, מכיוון שזו בעצם המהות של הקוויריות. המהות של הקוויריות קשורה גם במקום הזה של המין, של ההכרה בזה שבני האדם הם גם חיות, לא רק חיות, לא רק חיות, אבל גם חיות, חשופות כמו חיות, פגיעות כמו חיות, טיפשות כמו חיות. וכשאתם חושבות על זה, באמת עצם ההליכה שלנו על שתיים, כן, עצם זה שאנחנו יצורים כאלה מוזרים, נעים ונדים בעולם באופן אנכי, דבר שכמובן היה גם רקע להמון הערות אנטישמיות בזמנו, כי דיברו על היהודים, על היהודי כאלה, זה דבר שהוא חסר קרקע, הוא בעצם כל כך באוויר שהוא כבר לא מחובר בכלל לאדמה. במין אנחנו פתאום הופכות להיות הולכות על ארבע, לא תמיד, אבל לפעמים, ואנחנו מגלות פתאום את זה שאנחנו לא בהכרח יצורים כאלה אנכיים. עכשיו, שימו לב, המהלך של עגנון אי אפשר לתפוס כמה הוא רדיקלי, באמת זה בלתי נתפס
שהמשורר, שבעצם גדול מספרנו, גדול משוררנו, בעיניי גדול מביאליק, בעצם הוא עשוי משם מלאכותי שקשור בנשיות, והוא בנה את עצמו סביב סיפור כמו והיה עקב למישור, שבו הפסוק הזה מישעיהו הוא פשוט בדיחה. אתם יודעות שהעקב לא נעשה מישור, אבל ממש לא נעשה מישור. הוא צוחק עלינו, אם זה מישור, אז המישור הזה, הסטרייט הזה, צוחק עלינו כל הדרך. ובעצם כל הפרויקטים הלאומיים האלה הם פרויקטים שיש בסופם טלוס, הם פרויקטים טליאולוגיים. טלוס זה תכלית, כן? הם פרויקטים שאפשר לסרטט אותם כך. ואז אנחנו אומרים, או אומרות, משואה לתקומה. מיעקב למישור, אלה הנבואות המשיחיות, כן? הנוצרים תמיד מתייחסים, and the crook shall be made straight. זה פסוק נוצרי, יותר משהו יהודי, בהרבה. כמובן שגם המשיחים היהודים התייחסו לזה, דוגמת שבתאי צבי. המשיחיות היהודית בכללה, כמובן, כן, יש בזה, והציונות כנראה כעוד אספקט של משיחיות. גם היא בעצם מדברת על העקב שהפך למישור, וכך הוא בונה את זה, וזה בעיניי לא יאמן. כלומר, אם אנחנו חושבות שאנחנו עוסקות פה בנישה, ואני מזכירה לכם, אותו ערב שעשינו ב-2016 היה ערב על אגנון, לא רק כי זה בית אגנון, אלא כי אגנון צריך להיקרא קריאה קווירית. אגנון צריך להיקרא קריאה מזרחית. אנחנו צריכות למצוא את עצמנו בתוך המשורר הלאומי. אני מקווה שאני כבר יכולתי להראות, לסרטט לכם, וזאת בכלל בלי לגעת ביחסים בין יצחק קומר והכלב בלק, שמיד ניגע בהם, או שלא, אני צריכה להחליט ביני לביני. אני מראה לכם כמה נוכח ורדיקלי ובאמת בלתי נתפס הייתה הזיקה המורכבת של אגנון לעולם הטליאולוגי הזה של של הלאומיות המודרנית הקשורה כל כך בגבריות. אז אם כך, אנחנו נעשה בקצרה את מול שלשום. אני רוצה בכל זאת לנסות לעשות את זה בקצרה. אני מדלגת על מנשה חיים, לצערי הרב, מנשה חיים, יש שם עוד דברים מרתקים בעניין ברכת משנה בריאות, אם אנחנו מדברות על השינוי הזה בין על זה שאנחנו תמיד בעמדה של השתנות, עומרי חנה, צ'אצ'קה סגנון, והזיקה הזאת שהעברית מקיימת בין שוני, שונה והשתנות. זה נורא נורא מעניין, אבל אנחנו נעזוב את זה כרגע, ונעבור לתמול שלשום. ולאותה סצנה, ממש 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 הסצנה, שבה כותבים על הכלב את שתי המילים, כלב משוגע, כן? שזה בעצם, אמנם היא קוראת יחסית מאוחר ברומן, אבל זו הסצנה ש... מתניעה את הרומן, או את עלילת העל של הרומן, העלילה החשובה של הרומן, העלילה הפוליטית של הרומן. זה המעשה המביש, כן, אם אנחנו רוצות לחשוב על נרטולוגיה טרגית, על הדרך איך שהטרגדיה בנויה, בעצם זה המעשה המביש, כתיבת המילים כלב משוגע על אורו של הכלב. אוקיי. הגביה הכלב את חותמו, הלך ונבח בלחישה נביחה של חנופה. התחילה ידו של יצחק מדגדגת, כאומן שידו מדגדגת סמוך לעשייתו. שפשף אותה בבגדו כדי להיפטר מן הדגדוג, וזו מדגדגת והולכת. פשט עצמו הכלב לפניו, והביט במחולו כמתוך הסקרנות. ובאמת, לא סקרנות הייתה כאן, אלא חימוד היה כאן. כן, זה ממש, אם הוא לא היה אומר חימוד, עוד היינו יכולות איכשהו להתווכח,
אבל הוא ממש אומר את זה, in our face. ואז אני מביאה בספר הזה, בלא אראה לך שאסף הזכיר, אני מביאה את הפירוש של רש"י לאיסור המקראי ליחסי מין הומוסקסואלים, שבו האקט האסור מופיע כך, ואולי אני יכולה ללחוץ, כן, מכניס מחול בשפופרת. וזה גם היום משתמשים בו בקהילה החרדית, עד כמה שאני יודעת. עמוס עוז היה מהחלוצים שהתייחסו בעצם, הוא לא קרא לזה קוויריות אז, הוא לא הכיר אולי את המילה, אבל הוא בעצם עשה קריאה קווירית של האומן, והתייחס לכלבים כתחליף לנשים, וכמובן מיכל ארבל בספרה כתוב על הראש של הכלב, גם כן לדעתי לא מתייחסת למילה קוויר, אני חושבת שזה אנכרוניזם לייחס לה את המילה הזאת, אבל בעצם זה מה שהיא עוסקת בו. והיא עוסקת בעיקר בשאלת הגבריות, כן, אני לא רוצה יותר מדי להפיל עליה ועל עמוס עוז את המהלך שלי, אבל ככה אפשר לראות את ההיסטוריוגרפיה של חקר עגנון, איך הדורות עוברים. בסדר. אני חושבת שאנחנו נעזוב את אתמול שישום כאן, ואנחנו נעבור עכשיו לבדמי ימיה, ואם נספיק אז נתייחס גם לג'ובאני. טוב, אז בדמי ימיה. אסף, אתה שותק. אני שומע, אני לא שותק. טוב, נתחיל בפתיחה, למרות שאנחנו מכירות, אבל אי אפשר שלא. בדמי ימיה מתה אימי, כבת 30 שנה ושנה הייתה אימי במותה. מעט ורעים היו ימי שני חייה. כל היום ישבה בבית ומן הבית לא יצאה. ראותיה ושכנותיה לא באו לבקרה, וגם אבי לא הקדיש את קרואיו. דומם עמד ביתנו ביגונו, דלתיו לזר לא נפתחו. על מיטתה שכבה אימי ודבריה היו מעטים, ובדברה כמו נפרסו כנפיים זקות ויובילוני אליך לברכה. מה אהבתי את כולה? פעמים הרבה פתחתי את הדלת למען תשאל, מי בא? ילדות הייתה בי. לעתים ירדה מעל משכבה ותשב בחלון. היא ישבה בחלון ובגדיה היו לבנים. בכל העת היו בגדיה לבנים. פעם נקרא דוד אבי בעירנו ויער את אמי ויחשב כי אחות רחמנית היא, כי בגדיה את הוא, ולא ידע כי היא החולה. מחלתה מחלת הלב, דקעה לארץ חייה. מדי קיץ שלחו הרופאים למעיינות הישועה, וכמעט שהלכה שווה, כי אמרה כי אין לה מנוח מפני געגועיה. ושוב ישבה בחלון, או שכבה על מיטתה. אז רק עוד שנייה אחת לפני שניגע בחלון, אני קראתי את זה ככה, ניסיתי לעשות את זה, באמת אני חושבת שכך צריך לקרוא את זה, כן? משהו, אנחנו מדמיינות כינורות, עדינים, והכל אפל, פנים הבית, ויש את החלון המופלא הזה, על כל מה שהוא אומר, וכמובן באמצע, ילדות הייתה בי, הייתי ילדה, ובעצם הצקתי לה, בעצם הצקתי לה, והייתי כל הזמן פותחת את הדלת כדי לשמוע את קולה. ואז קראתי את זה, מי בא? אבל באותה מידה זה היה יכול להיות, פעמים הרבה פתחתי את הדלת למען תשאל, מי בא? כן, זה יכול היה להיות רגע מאוד לא נעים. ועכשיו נעבור, וכמובן העניין הזה של המי בא יהפוך למוטיב בהמשך הסיפור. עכשיו נדבר על החלון. החלון הוא אולי, אם אני רוצה ככה לדבר גדול גדול, אולי זה המוטיב הספרותי של הספרות העברית, לא יודעת לגבי היידיש, אבל הספרות העברית היא הספרות הציונית, עם הציונות.
זה המוטיב של הציונות, ככה אני מרשה לעצמי לדבר בגדולות עכשיו. ואני משוכנעת, כך או אחרת, שהאגנון חש בחלוניות הזאת, שהחלון יהפוך למוטיב, זה מוטיב בבדמי ימיה, מי שמכם זוכרת, היא תהיה בחלונה תרצה מינס, תהיה בחלונה בדירה של מינצ'י, והאם לאה הכירה את עקביה מזה אפרופו, והיה העקוב למישור, לא קוראים לו עקיבא, קוראים לו העקביה, אני חושבת שזה די מעניין. הם נפגשו גם דרך החלון, כן? סוג של רומאו ויוליה, וגם בסוף בסוף, כשהיא כבר קיימה לעצמה בית, גם אז החלון מופיע בביתה שלה ושל עקביה. אני משוכנעת שבסיפור הזה, שהוא סיפור רומנטי מאוד, במובן העמוק הזה של טבע ושל תשוקות ושל ליבסטוד, המוטיב הזה הגרמני של אהבת המוות, שמופיעה באופרות, ההופעה הכי בולטת שלה זה בטריסטן ואיזולדה, האופרה הגדולה של וגנר, שבה יש את המוטיב הזה, מוטיב הליבסטוד, מות ליבסטוד, אני לא יודעת איך לתגם את זה, אהבת מוות, אהבת מוות, קצת כמו שיר השירים, ואני כבר איבדתי את עצמי, אני לא יודעת, בדרך הזאת יש המון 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 טבע גם בסיפור הזה, למי שזוכרת, ולכן אני רוצה רגע לחזור לביאליק, כי אני די משוכנעת שהעניין הזה של ארוס, שהוא ארוס מיני, הוא ארוס אקסטטי, שקשור במילה הגרמנית ראוש, כן, מה שהתחלתי להגיד זה לדבר על האופרות, אז יש לנו את זה גם באהידה של ורדי, וכמובן לאורכה ולרוחבה של יצירת פוצ'יני, ובאופרה, מה שנחמד זה שכמובן הן יכולות למות ועדיין במותן לשיר אריות נורא נורא קשות. אז זהו, אז אנחנו עכשיו נפנה לביאליק, שבעצם אני חושבת, הצליח לנסח. אני לא בטוחה כמה זמן, משהו כמו 15 שנה, 10 שנה, 20 שנה, אם מבני 100, לפני 20 שנה, את שירת הזוהר, שירת הזוהר המוכרת של ביאליק, זו שירה של ראוש. ראוש זה אקסטזה. ואקסטזה אמנם ילדית, גם תרצה היא ילדה, היא בעצם מתבגרת. מתבגרת שכל הזמן עסוקה במין, זה טבעי. וביאליק שבעצם ניסח את הילדות, את הילדות בעברית, היה חייב להתייחס למין. אז אני רוצה רגע לקרוא לכם על החלון הביאליקאי בשירו, רגע, בשירו זוהר. אני לא יכולה לקרוא את כל השיר, זה שיר נורא ארוך ומופלא, ואתם פשוט לא מתארים לעצמכם. כאילו מה שאני הולך לקרוא פה, הולכת, זה ממש דוגמית, כאילו, של האקסטזה המתפרצת הזאת. כל השיר הוא ככה, והשיר הוא ענק. בבוקר עם שמש עודני תפוס תנומה, וחפסו לחלוני ודפקו לי קומה. מי זה שבאים? זה הצפרירים. צפרירים זה מין חיות אור. חיות אור אגדיות. שיש להם גם כן איזו היסטוריה משלהם, ואליהן פונה השיר. והן באות לחלונו ודופקות לו קומה. עודני מתלבש ובטרמת נער, מחזיון הבוקר וקרצו לי מהר. ובטרם מנעה לי הנידה חמצה, ושיקרו לי צע, יקר הכל שעה. ובעוד אני נחפז, עדגישתי אליימו ואירמו זו, פצו. אנוכי אחרימו. קלוסי זכוסי כנף אור תישאן, נטושה הזקים הכי חם הנן, לקיקר לקיקר נטושה נפוזה,
נתעלס, נספלס, נסעלס, נספלס, בתשעב, התלולים, נזהירה, ברסיסי, ופנימים, נחרוזה, על מצה, ירק, רק נתגלגל, גלגולים. זה כל השיר, באמת כל השיר. עד הסוף הקשה שלו, הסוף, אני חושבת שהסוף הוא חלון אחר, ותראו איזה חלון. הצצתי בחלון והנה היא חמה, ציפיתי, אוכלתי עד בוש, אינם שווים. ושירת הזוהר לנצח נדמה, אך עמוק בלב כמוצאימי את קולה. ובתוך בבות עיני שמרתי זבעורה, ונעים חלומות חיי בארץ הגדולה, ועיקר חזיונותיי מעין הנשאבים, הודהורים ורבים וזרוכים במקורה. הצצתי בחלון אחרי כל כך הרבה שנים, והנה היא חמה. אני חושבת שאולי זה כבר ארץ ישראל. פתאום זו חמה שהיא בכלל לא חמה כזאת צפרירית. באמת צריך לעבור לאירופה. סליחה. לא, רגע, אני חוזר אתכם. צריך לעבור לאירופה כדי לראות אותם, את הצפרירים האלה. כי כל כך כל כך אפור כאן ואפל כאן, אז כשיש שמש, היא בדרך כלל בתוך המון עצים, המון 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 ירוק, ויש המון המון גוונים על כל האגמים, וכמובן הקיץ, השקיעה היא מאוד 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 ארוכה, איטית, וזה דברים שבדמי ימיה עוסקים בהם, מגלים אותם. אני בעצם צריכה לסיים, אבל אני אעשה... אולי כמה מילים על כן, על ג'ובאני, מעניין אותי. על ג'ובאני? כן. אבל לא עשיתי כלום עם... תראו, אז בואו רק באמת אולי נסכם. ג'ובאני זה בעצם, אני ואסף חשבנו, אתם, אוקיי, לפני זה אני רק אגיד, תסתכלו בדמי ימיה, בעיקר בסוף של בדמי ימיה, מה שקורה זה שהיא פשוט מלאת בושה ואהבה ומיניות, והחדר שלה הפוך, והיא מתביישת מאבא שלה, והיא בעצם לובשת סמלת אביב, מין שהיא אומרת לה שהיא לובשת סמלת קיץ בחורף, אבל היא בעצם לובשת סמלת אביב, ונהנית מהקור, ומינצ'י בעצם מרמזת שהיא קצת זנזונת, ומתנצלת, וכמו מתבגרת טובה, תרצה נהנית, גם מהכאב של לקפוא בקור מול עקביה, ואז היא נהיית באמת חולה, והיא באמת באמת חולת אהבה, זה כבר נהיה גם כן in your face, העניין הזה של שיר השירים, כן, אז תבדקו את זה, תסתכלו על זה, וגם רציתי לדבר קצת על כמה שהיא גברית, בהיותה בעצם ילדה קווירית. ילדים הם באופן טבעי קווירים. מה היא עשה? סטופ שר, כן. והיא, ברגעים האלה שהיא מרגישה בריאה, אז יש לה איזה און כזה גברי, והיא באה והיא מרימה את קילה המשרתת, נוסעת אותה על ידיה, וכמובן היא גם לומדת עברית, כמו אמא שלה אגב, שזה כשלעצמו מעשה גברי למדי באותה תקופה. אז יש שם איזשהו עניין קווירי, ובוודאי ובוודאי יש את העניין של מחלת האהבה. העניין עם ג'ובאני, אני ואסף בעצם יצא במפתיע שקראנו את זה יחד באותו זמן, כשדיברנו, ואז אני חשבתי שזה נכון לעשות אולי השפעה, כי ג'ובאני מתחיל עם היעדרה של האם. וזה גם בעצם ספר שבו המספר הוא בגוף ראשון. אבל אז הוא לקח ממש תפנית אחרת. זה סיפור טרנס-אנטלנטי על אמריקאי שנמצא בפריז, ויש לו קשר עם איטלקי, שגם הוא גר בפריז, קשר הומוסקסואלי, שניהם בוגרים. זה ממש בעיקרון לא הדוגמה המובהקת להשוואה עם בדמי המאה. אבל מה שמרתק ומעניין,
וזה מראה על הכוח שבהשוואה של ספרות, תמיד כנראה, זה שדווקא על דרך הניגוד, דווקא המספר של חדרו של ג'ובאני, שהוא האמריקאי דיוויד, הוא בהתאם גם ליכולת הלשונית של ג'יימס בולדווין, שהיא יפהפייה, זו יכולת לשונית מסעית, אנליטית, היא הרבה פחות נפעלת וחייתית ואינטואיטיבית נאמר, של עגנון, כמובן שאנחנו יודעות שעגנון עבד מאוד מאוד קשה וליטש והקפיד, אבל יש משהו אינטואיטיבי, סיטואטיבי גם מאוד בעגנון, שכמובן הספרות שלו עשויה מהספרות היהודית לכל אורכה ורוחבה, שזה הופך אותה דווקא לפחות אנליטית, כי זו שפה שמשוקעת בתוך מסורת. אני רואה שמישהו או מישהו כתב, ג'יימס בולדווין, כפי שאמרתי, זה עוד סיפור מעניין, זה תורגם רק לאחרונה לעברית, היה איזשהו רנסנס, זה סופר שחור, להטבק, שבעצם נולד בשנות ה-20, הוא בעצם מהדור של שמעון פרס ויצחק רבין, כן, של לוחמי פלמ"ח, והוא כבר תיאר בשנות ה-60, בשנות ה-50 אפילו, עוד לפני סטון וול, שזה כאילו הרגע שבו אנחנו מזהים את תחילתה של התנועה ההומו-לסבית, של הפוליטיקל הומו-לסביאן קולצ'ר בעולם, שזה היה בניו יורק, עוד לפני זה הוא תיאר דברים וזרמים שמרתק לחזור אליהם, כן? אתם גם כן, אתם תראו שזה לא, זה לא הקטגוריות שיש לנו היום, זה קטגוריות אחרות, אולי באמת קוויריות, כן? הן נוגעות לעניין הזה של להיות אישה, כאילו להיות הומו זה להיות אישה במובן מסוים. היום אנחנו כל כך מורגלות בזה שהומו הוא בעצם גבר, לכל דבר ועניין, זה לא היה, זה לא נתפס אז כך, כי בעצם כאמור אנחנו חוזרות לחרדה שאיתה התחלתי, על מנת לייצר את הדמות הזאת של הגבר ההטרוסקסואלי הלבן ברוב המקרים, הייתי צריך להשים מעליי את הדברים האלה שהם נשיות ומיניות וחייתיות, כל הדברים של הקרקע. אז הוא רק לאחרונה תורגם לעברית, אבל בעולם הוא מוכר כבר לפחות 20 שנה, 30 שנה שהוא מתורגם ואהוב ונקרא. בסדר, לא נדבר עכשיו על זה. בעניין שלה, אז כאמור הגיבור, דיוויד יש לו שפה אנליטית, הוא בעצם סוג של מסעי, והוא בעצם מפחד מהחיים. בעצם הוא ההפך הגמור מתרצה. תרצה היא מין יצור כזה, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לכל המחקר שיש על הסיפור, מחקר פרשני ענק, שאני לא מכירה אותו, כי אני לא מומחית לסיפור הזה, אני מכירה כמובן את מה של א' ב' יהושע כתב, ואחרים. אני לא בטוחה שאני מסכימה עם כולם. תרצה היא בהחלט ילדה, אני חושבת שזה הסיפור, הסיפור של ילדה מלאת פאשן, שקובעת את עולמה, קובעת את גורלה, חוצבת את החיים, כאילו, ובעצם הגברים, שני הגברים האלה, אביה ועקיביה מזל, וגם מינצ'י בעצם, כולם סביבה, הם מתאימים את עצמם אליה, סביבה מאוד מאוד תומכת במובן מסוים, מאוד אוהבת ופסיבית באיזשהו מקום. תרצה היא אקטיבית בצורה די מדהימה, ולכן היא עומדת בניגוד דווקא לדיוויד, ובדומה מאוד לג'ובאני. וג'ובאני האיטלקי כמובן, כי הוא איטלקי, אז הוא מלא תשוקות, ויש בו משהו גם מאוד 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 רקוב. החדר הזה, חדרו של ג'ובאני, שהנה לכם עוד אפשרות להשוואה, כן, החדר הזה מול החדר הזה, של חדר האם, שאחר כך בעצם הופך להיות החדר של תרצה, זה שני חדרים שמעניין להשוות אותם, ובכל מקרה חדרו של ג'ובאני הוא באמת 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 רקוב מאוד,
יש בו שני חלונות, אני לא זוכרת כרגע, שני חלונות גם כן מוזרים למדי, התראו שם מאוד מעניין, וההתנגשות בין השניים האלה זה, זה קצת כמו התנגשות בין יצחק קומר, שאומני זה סופר אגו, מישהו שרוצה להיות גבר הטרונורמטיבי, מישהו חלוץ, כן? חלק מהמפעל הציוני, מול כלב, כלב שפשוט מתענג על כל רגע שהוא כותב עליו כלב משוגע. מי שמלא עונג מיני מהסיטואציה הזאת זה הכלב כמובן, מי שמלא חרדה זה קומה. כאן נסיים. תודה רבה. תודה רבה לך, חנה, על הרצאה מרתקת. אני רוצה ככה בזמן הקצר קצר שנשאר לנו ממש להתייחס לאיזושהי טענה שיש כלפי הקריאה הזאת הקווירית ביצירה של שי עגנון, והטענה היא שזה לכפות על אולי ליצירה משהו שלאו דווקא היוצר התכוון אליו. גם לקראת ההרצאה הזאת קיבלנו כמה תגובות כאלה, אם שי עגנון היה יודע, או שי עגנון לא ידע מה זה קוויריות, או אתם מותחים את הגבולות של היצירה למקומות שהיא לאו דווקא רצה, שלאו דווקא הסופר התכוון אליו. אז בא לי שננסה רגע לענות לדבר הזה. מה את היית אומרת? אני חושבת שזה נוגע לכמה דברים. אחד זה מה שהזכרתי, שאנחנו רוצות במחקר לא להעמיד פנים שהחוקר הוא איזשהו מדען שיש בינו לבין מושא העבודה שלו מרחק נורא נורא גדול, והוא מייצג איזשהו סוג של ניטרליות. זה לא קיים. אני חושבת שזה לא צריך שיתקיים. אני חושבת שאנחנו צריכות להביא את מי שאנחנו, כמו שאתה יודע, אסף, ניסיתי את זה גם בעזרתכם, באוניברסיטת תל אביב, שנה שעברה עשינו סדנה על עגנון והזהות הערבית, ואני מקווה לעשות משהו איתכם בעניין הזה גם בעתיד. אנחנו מביאות את מי שאנחנו, ואנחנו צריכות להביא את מי שאנחנו. זה דבר אחד. הדבר השני הוא, כלומר, הם קשורים, ואז כשאתה מביא את עצמך, אתה רואה אם הדברים מתקבלים על הדעת או לא, כן? אתה רואה אם זה סיפור מצוץ מהאצבע או לא. והעניין הזה של הקריאה הקווירית בעגנון, לא רק שהיא מתבססת על עמוס עוז ומיכל ארבל, שלא השתמשו במילה קוויר, אבל בעצם עסקו בזה, היא מתבססת באמת על התפיסה של היהודי במודרנה, שאולי הנציג המובהק שלה זה אוטו ויינינגר, שהיה יהודי בעורך באותה תקופה, יהודי שהמיר את אותו, כמו כל כך הרבה יהודים, שרצו להיות בעצם גברים לאומיים, ולכן הם המירו את אותם לנצרות, כי זו הייתה הדרך לקחת חלק בלאומיות האירופית הנאורה והמקסימה, והוא לא רק שמיר את עצמו, אלא הוא גם כתב דיסרטציה, הוא ספר מאוד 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 משפיע, אי אפשר לתאר כמה, כולם בערך קראו את זה. אז עגנון הכיר את זה בוודאות, אתם יודעים הרי שעגנון אשתו קראה לו בגרמנית בהנאה רבה. וזה נקרא מין ואופי. גשלכט ונד קרקטה, ושם הוא פשוט טוען שיהדות ונשיות זה היי נוח. יהדות ונשיות זה היי נוח, ואם אתם חושבות על זה, אז שתי המהפכות העצומות האלה, באמת, מהפכות שאי אפשר לתפוס אותן, פשוט אי אפשר לתפוס אותן, של השחרור היהודי, so called, כן? האמנסיפציה של היהודי, והאמנסיפציה של אנשים קרו באותו זמן, פחות או יותר. קשורות גם כן בכך. אז אני מקווה, כלומר, אתם יודעים, בסופו של דבר אתם השופטים, הספרים נמצאים בהישג ידכם, ואתם צריכים להחליט, זו החלטה שלכם. כרגע כותבת לנו מירה שעגנון מזכיר אותו, וזה נכון. אני לא זוכר בשבועת אמונים, אבל הוא יושב, יש איזה סצנה ששני דמויות יושבים באוטובוס, ומזכירים את מין ואופי של ויינגר. אז עגנון היה מודע
לתנועות האלה, וקרא אותם גם אני... לא, גם היישוב בפלסטין, היישוב הבריטי בירושלים, הם היו גרמניסטים ברמות שקשה לתפוס, באמת, המאנפרד הרבסטיות הזאת, זה מה שהיה, הם קראו הכל, הם קראו הכל וידעו הכל. כן. אז אני רוצה ממש להודות לך על ההרצאה המרתקת הזאת ועל הזווית החדשה שפתחת לנו ליצירה הזאת של אל קפוט אמנון ובכלל ליצירה של עגנון, וגם לזה שפתחת לנו צוהר לספר מופלא שאני רוצה להמליץ לכל הצופים שלנו לקרוא בו, החדר של ג'ובאני של ג'יימס בולדווין, שיצא לא מזמן באמת בהוצאת כתר בתרגום ממש מעולה של עדה פלדור, אז אני נמצא בכל החנויות ספרים הפרטיות, אתם מוזמנים לקנות את הספר ולקרוא אותו, באמת ספר נהדר, ותודה לך על ההזמנה הזאת, ותודה לכם הצופים בבית, אנחנו נפגש כאן בשבוע הבא.